טוב, אני אספר לכם קצת על עצמי. אני כלכלנית. בזמן האחרון אני עוסקת בשיווק לסטארט-אפים, ובין השאר אני גם מגישה אותם למדען. עכשיו, אני מכירה את המדען כבר די הרבה שנים. אני הייתי עוזרת מחקר של פרופסור מוריס טובל. מישהו פה מכיר אותו? הוא אחד המומחים הגדולים בעולם בתחום של חדשנות, והוא היה בין הארכיטקטים של תוכניות טובות מאוד במדען, בין השאר מגנט ומגנטון. ומשם אני מכירה את המדען. בואו נעבור קצת על ציוני הדרך. אגב, אני מאוד שמחה שאחרי מייק, שהיה, כאילו אמר, לא צריך כסף ממשלתי, ששחר קצת בכל זאת אמר שיש מקום, לפחות מישהו בעדנו. זה גוף מפואר שלצערי הרב באמת בשנים האחרונות עובר תקופה לא פשוטה, אבל אני לא חושבת שזה סוף פסוק של המדען, ואני תכף אתייחס לזה. ב-1984 נחקק חוק המו"פ, ב-92 חוק החממות, ב-93 הוקמה קרן יוזמה לסבסוד השקעות הון סיכון. זה לא היוזמה שקיימת היום, זה היוזמה מאז, וזה נחשב לאחד התוכניות המוצלחות ביותר לעידוד חדשנות ברמה הלאומית, בארץ וגם בעולם, כל הממש אור לגויים מבחינת ההצלחה, וזה בעצם מה שהקים את תעשיית הון הסיכון בישראל. ב-2002 התחילה הפרטת החממות, שבעצם הסתיימה בשנה שעברה. ב-2005 עבר התיקון לחוק המו"פ לאפשר מכירת IP למשקיעים מחו"ל, וב-2010 הושלמה הפרטת החממות. עכשיו בואו נסתכל על המפנה של המדען הראשי. אני לא הבאתי את כל התוכניות, אני הבאתי את רק מה שרלוונטי, אני חושבת שרלוונטי לסטארט-אפים. יש בעצם חמש תוכניות מרכזיות. הראשונה זה תמיכה במכוני מחקר, השנייה זה תוכנית מגנט, השלישית זה חממות, הרביעית זה קרן המו"פ, והחמישית זה תנופה. לפני שאנחנו ממשיכים הלאה, מייק אמר שלא צריך את המדען. אם היום היה מישהו בא אליי ואומר, אני רוצה לגייס כסף מהמדען במסגרת קרן המו"פ, אני גם כן, אני הייתי אומרת לו, תחכה עם זה. אין כסף במדען. מי שעוקב אחרי החדשות יודע ש-430 חברות קיבלו מכתבים מהמדען. אני חושבת שזה בפעם הראשונה שלא הולכים לדון בכלל בבקשות שלהם לתמיכה. ואם ב-2012 ייתנו את אותה כמות כסף כמו שנתנו ב-2011, אז כל הכסף הזה ילך ל-430 חברות האלה, ולכן אין טעם להגיש ב-2012, כי לא ידונו בזה. אז המצב עכשיו לוט בערפל. אז למה בכל זאת אני כן כאן וכן מרצה על המדען? שתי סיבות. קודם כל, אחד, זה עדיין גוף חשוב, וזה עדיין המקור היחידי כמעט להון ראשוני עבור חברות סטארט-אפ בישראל. ודבר שני, מכיוון שיש עוד תוכניות, חוץ מהתוכניות המסורתיות, שזה, אנחנו נראה תכף, שזה בעיקר קרן המו"פ, וכן אפשר לקבל כספים, צריך פשוט לדעת איך. אז בואו נסתכל. קרן המו"פ זה הקרן המרכזית שדרכה בעצם המדען מסבסד את תעשיית החדשנות בארץ. שיעור התמיכה היום הוא בין 20-50% מהוצאת המו"פ המוכרת. יש את תנופה, שזה מענק ראשוני ליזם להוכחת התכנות. זאת אומרת שאם אתה רוצה 200,000, הם נותנים מתוך זה 85%, ואתה כיזם צריך לתת את השאר. ככה זה בכל התוכניות. המדען לא נותן אף פעם 100% מהתמיכה. תמיד אתה צריך להראות מקור אחר. זה יכול להיות כסף עצמי, זה יכול להיות משקיעים. יש את מינהל החממות, שזה עד $400,000 בשנה, עם אפשרות להאריך, שעבור זה מקבלים אחוזים מהמיזם בין 20-50%. ויש את מגנט, ששיעור התמיכה הוא עד 66% מהתקציב המאושר. אגב, השותף שלי להגשת חברות למדען, אלכס, נמצא כאן היום, והוא מומחה בקונסורציומים, גם לחו"ל, אנחנו תכף נדבר על זה. בואו נסתכל על התפלגות, מענקי קרן המו"פ לפי טכנולוגיות, זה עיקר הכספים שהמדען נותן. אנחנו רואים שבמקום הראשון נמצא תקשורת, אגב, פעם זה היה הרבה יותר. במקום השני נמצא מדעי החיים, זה במידה רבה בזכות העידוד של המדען. אם אתם רואים למטה כתוב, התחומים המועדפים היום זה תעשייה מסורתית, מדעי החיים וננוטכנולוגיה. במקום השני נמצא מדעי החיים, במקום השלישי נמצא תוכנה, פעם זה היה יותר, זה התכווץ ועכשיו זה מתרחב עוד פעם. אחרי זה יש אלקטרוניקה, אחרי זה אלקטרואופטיקה ובסוף כימיה. בואו נסתכל על התקציב של המדען הראשי, אנחנו יכולים ללמוד ממנו כמה דברים מעניינים. ב-2009 היה לנו 1.7 מיליארד,
מיליון שקל, ב-2010 מיליארד 630 מיליון שקל, וב-2011 מיליארד 480 מיליון, שזה בעצם מיליארד 380. כי מה שקרה לפני שאלי אופר, המדען הקודם, עזב ב-2010, הוא רצה לעזוב כזה כמו שצריך, לאשר הרבה חברות, אז הוא בא לאוצר, אמר להם, בואו תלוו לי 100 מיליון שקל על חשבון 2011, וככה נכנס המדען החדש עם 100 מיליון שקל פחות. מה שקרה ב... סליחה, מישהו רוצה לומר משהו? כלומר, אתה מתכוון ריאלית, נומינלית. אז תחשוב, אם נומינלית זה יורד, כמה ריאלית זה ירד. וזה לא רק ירידה ריאלית, אלא זה גם ירידה ביחס לכמות החברות, לגידול בכלכלה. כלומר, זה צריך לפחות לעמוד באיזשהו רמה של צמיחה של כלכלת ישראל, וזה הולך בדיוק בכיוון השני. יש פה הערה נכונה. אנחנו פה רואים היסטוריה. ואנחנו לא יכולים להסתכלים על ההיסטוריה, אנחנו רוצים לראות את העתיד, לא את ההיסטוריה. ובכן, אתה לא יכול להבין את העתיד בלי ההיסטוריה, לא אמרו לך את זה כבר? אבל זאת אומרת, אתה מסתכל על זה סגור. אתה מסתכל על זה סגור. לא, אני לא אמרתי ש-2012 סגור. 2012 סגור אם לא יעשו שום דבר, אבל לדעתי האוצר כן יעשה משהו. זה כמו המלחמה של הרופאים, זה סגור, בוא נראה 2013. חכה, גם 2012 לא סגור, סבלנות. יש עוד שפנים בכובע. טוב, בואו נסתכל עוד קצת היסטוריה, אבל היסטוריה מעניינת, אחוזי הצלחת פרויקטים בקרן המו"פ. אם אתם מסתכלים בעמודה הראשונה, מספר ההגשות, בואו תסתכלו על 2005 ו-2006 ואחרי זה על 2010, תראו שחלה עלייה של כמעט 40% במספר הבקשות שמוגשות למדען. זה במידה רבה כתוצאה מהמשבר של 2008, שכתוצאה ממנו כמות הון הסיכון בארץ מאוד ירדה. אם תסתכלו בעמודה השנייה, תראו נתון עוד יותר מעניין, וזה אחוזי השחייה של פרויקטים שמגישים. אם בתחילת העשור זה היה בערך בסביבות ה-60%, היום זה כבר עבר את ה-85%. זאת אומרת, הסיכוי שלך, אם אתה מגיש, למרות כל הבעיות שיש, לזכות הוא הרבה יותר גבוה. ואני חושבת שזה כן משהו שחשוב שכדאי ללמוד מההיסטוריה. אתה לא מסכים איתי? כי כל הזמן שומעים על בעיות שכן יש אצל המדען, אבל בגדול, אם אתה כבר מגיע ודנים בוועדה, הסיכוי שלך לקבל אישור הוא הרבה יותר גבוה משהו היה לפני 5 שנים. זה הצלחה של החברות? לא, לא, אין לי. יש נתונים על זה, יש נתונים אמפיריים, אני יכולה להראות לך אם אתה רוצה. כי המדען עשה מחקר, וזה באמת העמודה האחרונה, אם אתה מסתכל על אחוז... הוא הולך וקטן. כלומר, אם אנחנו מסתכלים על הנתונים האלה, אנחנו יכולים להסיק מסקנות שבאמת אני חושבת שרלוונטיות לא רק מבחינה היסטורית. קודם כל יש שחיקה, אתם ראיתם את זה, המשבר של 2007, אבל כן יש במדען רצון לסייע ליותר חברות. ומה הם עושים? הם פשוט לוקחים את העוגה המצומצמת שיש להם ומחלקים אותם בין יותר חברות. אז התוצאה היא שגם התקציב המאושר לכל פרויקט יורד. זאת אומרת, אם אתה מגיש X, אז לא מאשרים לך את כל ה-X, אומרים אתה צריך 60% מה-X הזה בשביל לעשות את מה שאתה אומר שאתה רוצה, וגם אחוז ההשתתפות בכל פרויקט יורד, הוא פעם היה קרוב ל-50% כמו שראיתם, היום רוב המקרים הוא יהיה 30%. אז מה שקורה, מקבלים נגיד 50,000 שקל, אז הוא אומר, זה אפילו לא מספיק לי לפטנט, אתה יודע מה, אני אחזיר את הכסף. אתה לא מקבל 50, אני לא ראיתי מישהו שקיבל 50. אבל אני יכול בניסיון להסביר נקודה נוספת, שבשביל לעבוד מול המדען צריך מישהו בחברה לדיבר עם זה. ואם אחוז ההשתתפות של המדען בקושי מכסה את המשכורת שלו, אז יכול להיות שהיזמים צריכים לעשות חושבים אם בכלל להיכנס למשהו כזה. משמעות השאלה. הוא אומר שצריך להיות בן אדם dedicated בחברה בשביל להתעסק עם המדען, ויכול להיות שזה לא ישתלם כי זה לא מכסה את ההוצאות. תקשיב, אני הגשתי חברה שקיבלה 2 מיליון שקל. זה כן מכסה? לי יש חברה שקיבלה... נו, אז זה לא תמיד ככה. זה לא אומר, באחוזי השתתפות כאלה שכדאי היום לחברות חדשות להיכנס למסלול. תלוי, כל חברה צריכה לעשות את השיקול. ולפעמים גם אין אופציה אחרת. זה בדיוק העניין. עכשיו, כן יש אפשרויות אחרות במדען להשיג כסף יותר בקלות, וזה בעיקר הסכמים בינלאומיים וקונסורציומים. הסכמים בינלאומיים זה גם, כמעט כל כלכלה מערבית חתמה עם ישראל, וגם יש עם האיחוד האירופי, המסגרת של יוריקה ויורוסטארס,
במסגרת הזאת, אם אתם מוצאים שותף שיעשה איתכם מחקר ופיתוח באחת המדינות, אתם כל אחד מגיש למדען הראשי באותה מדינה, ובמקרה הזה כדאי לנסות וכדאי לנסות להשקיע מכמה סיבות. קודם כל אחד, המדען הראשי מתוקף הדברים מחויב לדון בבקשה ולאשר אותה יחסית במהירות כדי לא לתקוע את השותף. וגם הסיכוי שהם יאשרו את הפרויקט הזה הוא קצת יותר גבוה, גם כן כדי לא לתקוע את השותפים. אז למשל יש לי לקוח שהגשתי אותו במסגרת יוריקה בסוף אוגוסט 2010, והוועדה התכנסה לדון בו בסוף אוקטובר, והוא קיבל את הכסף בסוף נובמבר, שזה תהליך מאוד מהיר, תוך 3 חודשים. עוד סיבה שכדאי לגשת במסגרת ההסכמים הבינלאומיים, זה בגלל שמתי מופ מטפל בזה. עכשיו, מתי מופ יש כמעט בן אדם אחד דדיקיידד לכל תוכנית, וזה אומר שאם אתם כן רוצים וכן מתעניינים, אז יש מישהו שעוזר לכם גם למצוא שותף וגם לרשום את עצמכם במאגר וגם להשתתף באירועים ולסבסד השתתפות באירועים בחו"ל כדי למצוא שותף. במדען הראשי, כל תוכנית קרן המו"פ זה משהו כמו בין 5 ל-7 אנשים שמטפלים בשנה ביותר מ-1,000 פניות, כשבמתי מו"פ מטפלים בכמה מאות פניות, כמה מאות אנשים. אפשר לעזר בתנופה, אבל תנופה זה כסף מאוד ראשוני שנועד בעצם לעשות ולידציה. אתה לא יכול לשלם עליו משכורת, הוא לא הולך למו"פ. ויש את החממות. החממות זה נושא מורכב כשלעצמו, אני לא אתייחס לזה כאן, זה באמת צריך הרצאה נפרדת, אבל מה שאני כן אומר, מישהו שאל לגבי ההצלחה של חברות, אחוזי ההצלחה במסגרת קרן המו"פ הם יותר גבוהים מאשר בחממות באופן ניכר. בשביל זה צריך הרצאה לחוד. צריך הרצאה לחוד, צריך אולי לעשות את זה מחקר אמפירי, לא מספיק בדקו למה זה. האחראית הקודמת על מנהלת החממות טענה שהיכולת של החברה לעמוד על הרגליים אחרי 5 שנים זה לא אינדיקציה להצלחה של, של פרויקט החממות. אז זה נושא מורכב. בוא נסתכל על תהליך הגשת הבקשה. מהרגע שמגישים את הבקשה עובר בין שבוע לחודש עד שהמדען מאשר את קבלת הבקשה וממנה בודק. תוך שבוע-שבועיים פונה הבודק, מבקש לפעמים פרטים חדשים, ואז נקבעת פגישה עם הבודק וראש התחום, שבדרך כלל זה גם כן צ'יק צ'אח, תוך שבועיים עד חודש מאותו רגע. תוך כדי זה יש ביקורת חשבונאית, פונה אליכם רואה חשבון מטעם המדען ומבקש פרטים, ואז נותנים תאריך להתכנסות ועדה, מחכים להתכנסות ועדה, וזה העניין שלוקח הרבה זמן, זה בין 3 ל-9 חודשים. מהרגע שמתכנסת הוועדה, עד שאתם מקבלים תשובה, זה משהו כמו שבועיים, חודש. זאת אומרת שבמוצע, מהרגע שאתם מגישים בקשה ועד שאתם מקבלים תשובה, זה יותר מ7 חודשים, וכמו שאמרתי, ב-2012 לא בטוח בכלל שידונו בזה. אוקיי, אם אתם בכל זאת, אחרי כל מה שאמרתי, מחליטים להגיש בקשה לקרן המו"פ, למדען, צריך לפנות קייס. קודם כל אחד, משהו חדש שונה על כאב, מוזיל, מקצר, מייעל תהליכים, אבל לא להראות למדען מוצר שעדיין אין לו שוק, ולא לומר אני ממציא את הגלגל. אני חושבת שגם משקיעים פרטיים לא אוהבים את זה, אם אני לא טועה. משהו שהוא נראה יותר מדי רדיקלי או יותר מדי גנרי. זה צריך להיות פרויקט של 1-3 שנים שהוא מסחרי, והחדשנות צריכה להיות כרוכה ביצירת IP, לא חייבים לרשום פטנט, מספיק רישום פרוביז'ינל. עכשיו יש בעיה עם העניין הזה, מכיוון שהרבה מאוד מהסטארט-אפים היום הם נמצאים בתחומים שהפטנטביליות שלהם היא מאוד מוגבלת. מצד שני המדען עדיין מאוד תקוע בעניין שצריך לרשום פטנט, כאילו זה בעידן של הצ'יפים, שאז רוב הסטארט-אפים היו בתחומים שהיה מאוד קל לרשום להם פטנטים, ואין לו עדיין דרך חדשה להעריך חדשנות. אז אין מה לעשות, מה שאני עושה עם הלקוחות שלי זה מנסה למצוא איזה שהם דרכים איכשהו להראות שזה משהו פטנטבילי ולרשום פרוביז'נל. בלי זה קשה מאוד לקבל תמיכה. מאוד כדאי להראות מכירות ראשוניות או לפחות בטות גם כן, אני חושבת כמו משקיעים פרטיים, בייחוד בשנים האחרונות במדען, או ליתר דיוק בנציגי האוצר במדען, יש דרישה הולכת וגוברת שהחברות יהיו חברות שאפשר יהיה לראות בבירור שהם יחזירו את ההשקעה.
מימון, יש צורך להראות מימון משלים מוכח, כלומר לא בהתחלת התהליך, בסופו, ברגע שמקבלים אישור אז צריך להראות, זה לא חייב להיות משקיע, זה גם יכול להיות מימון עצמי של הבעלים, לבנות על מענק בגובה 30% ולהיות מוכנים לאיחור בתשלומי המדען, למרות שבדרך כלל זה לא קורה. זו שאלה? כן. אמרת ב-2012 לא הולכים לדון בבקשות? לא, אני לא אמרתי את זה. אני אמרתי שיש כרגע בעיה, שאם לא יעלו את התקציב, אז נוצר בקלוג של 430 בקשות. וזה בעיה, כי אז הבקשות שיוגשו ב-2012, מה יהיה איתן? מצד שני, הם לא מטומטמים, לא באוצר ולא במדען, ולדעתי יש סיכוי סביר שכן ימצאו לזה פתרון. פחות. זה בעיקר קרן המו"פ. מה שאני לא התעכבתי עליו קודם, זה להראות לכם, בואו אני אראה שנייה את זה. תשימו לב, קרן המו"פ זה בערך 70% מהתקציב של המדען, החממות זה רק 11%, ומגנט זה 14%. אז להראות לכם לאן הולך רוב הכסף. טוב, הטפסים שצריך למלא. יש טופס מקוון שאותו אתם ממלאים כשאתם בעצם מגישים את הבקשה, את הבקשה אתם מגישים באמצעות האינטרנט. הטופס המקוון מכיל הרבה פרטים על המצב החשבונאי, על הבעלים של החברה וכולי. טופס וורד שמכיל את תיאור החדשנות הטכנולוגית ואת הקייס העסקי ואת תהליך הייצור. טופס אקסל שמראה בעצם את הפרויקט מבחינה כספית, כוח אדם, קבלני משנה, מכשור וכולי. צריך התחייבות חתומה ואישור רישום תאגיד. התחייבות לעמוד בתנאים ושמה שאתה אומר זה נכון, משהו פורמלי כזה. אני לא זוכרת בדיוק מה התוכן, אבל זה משהו בסגנון. כן. כן, לגבי הקטע של ה-IP גם. אבל יש בעיה עם התנאים של המדען הראשי. למה אתה מתכוון? מבחינת ה-IP? מגביל אותך, אם זה לייצור אחר כך, אם זה... קודם כל, חוקק חוק שקצת שינה את ההגבלה הזאת לטובה ב-2005, ואני יכולה לומר לך, מהניסיון האישי שלי, עם חברות שנתקלתי שנמכרו, בסופו של דבר זה עניין של מחיר. זאת אומרת, הם לא, אם הם רואים חברה ישראלית והחברה מוצאת חן בעיניהם, והם רוצים לקנות אותה, אז זה שהמדען מושקע זה רק עניין של מחיר, זה לא מבריח משקיעים. 10 כללים לכתיבת בקשה, למלא הכל בבהירות ובקצרה, בדיוק לפי הכללים, ולהשתמש באותו פונט. אני יודעת שזה נשמע דבילי, אבל נתקלתי במקרים פעמים רבים מדי, שבהם פשוט הבקשה לא הייתה נהירה ברמה הבסיסית ביותר. למלא את כל הסעיפים, להכין את תוכנית הפיתוח, אלכס ואני פיתחנו, שכללנו מין שיטה כזאת שאנחנו חושבים שכדאי מאוד לאמץ אותה. הרבה פעמים כשבונים את תוכנית הפיתוח, לא לגמרי רואים עד כמה היא ישימה על פני זמן, וגם מבחינת כוח האדם, למשל יש לי לקוח, אנחנו הגשנו לא מזמן לקוח, שבמסגרת התוכנית במשך שנה היה צריך לגייס 17 עובדים. זה לא דבר פשוט, צריך להראות שאתה עושה את זה על פני זמן, ולהראות שאתה השקעת בזה מחשבה. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו מעבירים את הכל קודם לגאנט, ואז אנחנו מעבירים את זה לאקסל, ורק אז אנחנו כותבים את זה בתוך הטופס. וזה תרגיל חשוב לעשות כדי לבנות תוכנית פיתוח שהיא פיזיבילית. לתת תמונת שוק טובה ומבוססת על מחקרים מקצועיים. תוכנית עסקית טובה, שהצפי יהיה ריאלי, למחירות יהיה ריאלי, ומבוסס אם אפשר על נתח שוק שנגזר מנתוני שוק קיימים. זה טוב מאוד להראות מחקרים, לצטט מחקרים, אני תמיד עושה את זה, זה חשוב. גם למדען וגם לחברה, אני חושבת. צפי ריאלי, כמו שאמרתי, לצמיחה במצבת כוח אדם, אתה לא הולך לגייס 15 עובדים בחודש, אז הרבה פעמים תוכנית הפיתוח, אתה לא שם לב לדברים האלה, ובגלל זה זה טוב לעשות קודם את הגאנט ואז את האקסל, יחד עם העובדים שנדרשים כדי לראות איך אתה צריך לגייס על פני זמן, ולהקפיד על החלק החשבונאי של הבקשה. מסגרת תנופה, אני לא אתייחס לזה כאן. לאחר השחייה, קיבלתם מזל טוב שחייה במענק, יש לכם 40 יום לספק את כל האישורים הנדרשים, כולל אישור על השקעה משלימה, לא צריך להיבהל, הם נותנים ארכה, אבל לא יותר מדי.
אם עבר מועד תחילת הפרויקט, אפשר להגיש רטרואקטיבית, כלומר, אך בתמורה לכך צריך להראות שהפרויקט אכן התחיל במועד ושאתם השגתם את מה שאמרתם שתשיגו במקרה הפרויקט, במסגרת הפרויקט. זאת אומרת, שאם אתם הגשתם בפברואר ואישרו לכם את הפרויקט רק לקראת דצמבר, אז אתם יכולים כבר לקבל כסף על שלושה רבעונים, אבל אתם צריכים גם להראות התקדמות על שלושה רבעונים. אם אתם לא יכולים, תבקשו דחייה במועד תחילת הפרויקט. בדרך כלל קבלת הכסף תוך חודש עד שלושה ממתן האישורים, והתשלומים הם בכל רבעון לאחר הגשת מסמך התקדמות. ב-2008 המדען הראשי התחיל לתת מקדמות, זה היה חלק מהעניין של לעזור לחברות עם המשבר, אבל בזמן האחרון כבר לא נותנים. זהו, שיהיה בהצלחה. יש שאלות? נשאל שאלה אחת קצרה. כן. אני אתן גם את המדע ששאר כזה פער כאן. כמה זה מפריע אם חברה מתלכלכת בכספי מדע אחר כך לאקזיט, בוא נאמר כך, לאקזיט לחוץ לארץ? זה משהו שעה. זה לא מפריע, אתה חושב. אני נתקלתי במצב שזה לא הפריע. ובסך הכל זה היה במסגרת חממה, והחממה ניהלה את הדיאלוג עם המדע, ויש להם שם ניהול של הרבה דיאלוגים. בחממה זה יותר, זה יותר בעייתי מקרן המו"פ. חממה יותר בעייתי, כן. זה היה בסדר, גם במסגרת קרן המו"פ. אני לא נתקלתי במקרים שהייתה בעיה. זה רק עניין של מחיר.